הריטוש, מה העניינים? יום מושלם, כהן. הפך הכי מדהים שהייתי בחיי. את יודעת שמאחורייך רואים רק ים והרים. מושלם, מושלם. לא כיף לי פה. די. לא, ממש לא כיף. רואים שאתה סובל. מהיום אני אקרא לך הסובל. גח בגות ואלה. בובה, אתה רוצה לראות קוסמות? יש לי בובה קטן. אז אתה נותן נשיקה בובני הגדול? שארגן את הרעיון לעשות יום הולדת 50 לאבי ולתת את הכבוד שארגנה ולחצה שנעשה אל כולנו ונגיע. רגע, עמוס, מה יש לך להגיד? אני? שכיף לי. את סובלת? אני ממש סובלת. לא, אני מסתכל עכשיו, רואים בדיוק את כל הים מאחורה, את הדקלים, מה שיפה. רגע, גם את ליליה נצלם עם זה. לכולם, וידאו. וידאו?